היי, אנחנו בוגרי ג'אז בוטקאמפ. רצינו להגיד לכם שהקורס מאוד כיף, רציני, מאתגר. פינקו אותנו פה, לימדו אותנו, המרצים ממש טובים. זה בעצם אחת הסיבות שאני נשארתי לעבוד בחברה. מה אתה אומר? אני חושב שכל התהליך הזה היה מאוד מאוד חיובי. גם החומר שנלמד פה, המקצועיות של המרצים כאן, ואני חושב שגולת הכותרת זה שבסופו של דבר הם באמת מתאמצים ועוזרים לנו למצוא עבודה ולרוב גם מצליחים ו... ממליצים? ממליצים.